שלום לכולם, כאן YG Viva וברוכים הבאים לפרק הראשון של סיפור בדקה. אז בסדרה הזאת אני עומד לדבר על המון כדורגלנים שונים, ובפרק הראשון אנחנו נתחיל עם ליאונל מסי, ובעצם אני אתאר את כל החיים שלהם כמעט בדקה אחת או קצת יותר. אז בפרק הראשון אנחנו כמובן נתחיל עם ליאונל מסי, ובפרק הבא אני אעשה את רונלדו. ואחרי מסי ורונלדו אתם תכתבו לי בתגובות איזה כדורגלנים אתם רוצים לראות. אז אני מקווה שנוכל להגיע בסרטון הזה למעל 200 לייקים, ובואו נעבור לסיפור של מסי. אז היום אנחנו נדבר על הכדורגלן ליאונל מסי. ליאונל אנדרס מסי נולד ברוסריו ארגנטינה בשנת 1987. ליאו גר בבית ברוסריו עם אמא שלו, אבא שלו ושלושת האחים שלו. מגיל קטן ליאו התחיל לפתח אהבה לכדורגל בזכות ההכרה למשחק מהאחים שלו. מישהי שהשפיע רבות על האהבה שלו לכדורגל היא סבתא שלו סליה, שלקחה אותו למשחק הכדורגל הראשון שלו, ולא הוא מקדיש את שעריו בזכות החגיגה שלו. בגיל 4 מסי הצטרף למועדון הסביבתי גרנדולי, ושם אימן אותו המאמן הראשון שלו, סלוודור אפריסיו. לאחר מכן הוא חתם במועדון ניו וולס, ושם כבש 500 שערים לקבוצה הצעירה, אך לצערתו של משפחה של מסי, התגלתה אצל מסי בעיה בהורמון הגדילה. משפחתו של מסי הייתה קשורה לקטלוניה, ולכן לקחה אותו למבחנים לקבוצה הצעירה של ברצלונה כשהוא היה בן 13 בלבד. מסי ראה יכולות מדהימות וברצלונה הסכימו להחתים את מסי ולשלם על כל הטיפולים שלו. עוד עובדה מעניינת היא שהחוזה של מסי נכתב על מפית נייר בגלל שהם לא מצאו שום דף בזמן החתימה של מסי. ב-2001 מסי הצטרף לצד הצעיר של ברצלונה בלמאסיה וכל השאר של מסי היסטוריה. אוקיי חברים, אני מקווה מאוד שנהנתם מהסוג של התוכן הזה ומהסדרה החדשה. אם נהנתם אל תשכחו ללחוץ על כפתור הלייק ובואו נגיע למעל 200 לייקים בפרק הזה. ובפרק הבא אל תשכחו שאני אעשה את הפרק על קריסטיאנו רונלדו, ולאחר מכן אתם יכולים כבר להתחיל לכתוב לי הצעות על איזה שחקן לעשות. אז אני אראה אתכם בפעם הבאה ויאללה ביי.